כל יום אותו הדבר בדרך לבית הספר. אבא שלי לחונה רחוק, כי הוא מעבר המשרד. היום, כי אתה אופסו פנסת. אבא של מתן בטוח שעם קצת קרמה טובה, הכל יהיה בסדר. האלוף סגים את הרכל פריקה בתנאי פקח. הבלגן בבוקר נשמע לכם מוכר? תקשיבו לקריין. ארגון עיניים בדרכים דואג להורדה בטוחה ומסודרת של ילדיכם בבוקר, ופועל בעשרות בתי ספר בארץ. לפרטים ולהצטרפות, היכנסו לאתר שלנו.